ולכן, עכשיו, מה יותר חשוב, רצון או ידע? רצון. רצון, לא, רצון יותר חשוב. כי עם רצון אתה יכול להשיג ידע, עם ידע אתה לא בהכרח יש לך רצון. לכן פרקטית, קודם כל אתה אמור לגרום להם לרצות, ברמת המוטיבציה, לגרום להם לרצות לעשות את זה, שזה שאלה בפני עצמה איך. ודבר שני, אתה אמור לספק להם את הידע איך. כאילו, בוא נמדוד ונבדוק וזה, זה אמור לבוא מתוך מקום של בוא נשפר את הידע על העשייה. כן, זה תנאי ראשוני, כדי שידעו... לא, זה תנאי שני. לא, להגיד להם, זה הנתון, עכשיו בוא נראה כמו שווים. נכון, נכון. אבל מה שצריך לשים לב זה למשהו נוסף, שלפעמים כשאתה מתמקד רק באיך לעשות, זה דופק להם את המוטיבציה. אמרת, לא רק שזה לא עוזר, זה עוד מזיק. זאת אומרת, אם אתה אומר להם, אני רוצה מדדים כאלה וכאלה, ונעשה ככה וככה וככה, הרבה פעמים זה דופק להם את המוטיבציה. למה? זה גורם להם לעבוד יותר גבוה. למה? בוא נלך למהות. למה? מה בן אדם צריך כדי לעשות משהו? חשק. הנה יפה, נתן את התשובה. מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב. אם אתה מתחיל לעשות לו מדדים, הרבה פעמים הוא מתחיל להרגיש שהוא עבד, זה משפיל אותו. אז הוא אומר, אוקיי, אז לא רוצה לעבוד, או מתחיל פתאום להיכנס לך לקטנות, או דופה בו את המוטיבציה. אבל אם אתה נותן לו סמכות או מה שזה לא יהיה, ואתה גם מפקח עליו, אבל גם אז זה נותן לו תחושה של רצון. מעריכים אותי, אני רוצה לקבל את זה. כאילו, את ההערכה, זה יעבוד יותר טוב. אני מסביר עוד פעם, שלפעמים אם אתה נכנס עם העובד עכשיו לדברים קטנים, זה יגרום לו לא לרצות לעבוד, יגרום לו לרצות לעבוד פחות טוב. למה? כי ברמה הנפשית אתה פגעת בו. אוקיי, אז מה זה סמכות? שאתה אומר סמכות? סמכות זה משחק, שאתה משחק משחק, שאתה אומר לו, אני מעליך, אבל בוא נעמיד פנים שאני לא מעליך. מעליך? מעליך, אני מעליך, אבל בוא נעמיד פנים שאני לא מעליך. אוקיי. אתה מבין? אבל זה... לא, מה זה לתת לו סמכות? כן. להסביר לו את התפקיד, אני אסביר לך, לא, להסביר לו, תקשיב, לתת לו תחושה שהוא יוזם, שהוא יוצר, שהוא מממש את עצמו, תקשיב, תחליט איך נוח לך לעשות את זה. קודם נגיד לו, אני רוצה שתעשה ככה וככה, להגיד לו, אוקיי, אני רוצה שיקרה ככה וככה, תחליט אתה איך. וואלה, יש לי אחריות, יש לי בחירה, אני בוחר, אני יכול לממש את עצמי, יכול לבטא את עצמי. או לשאול אותו, מה אתה חושב שהכי נכון כדי לעשות ככה וככה? אתה מגדיר את המטרה, ואתה אומר, ואיך אתה חושב שהכי כדאי לעשות את זה? או תסביר לי מה לדעתך צריך לעשות. כל מיני כאלה, אז הוא מרגיש שהוא לא סתם מזיז מ-X ל-Y, הוא עושה עוד דברים. מה הבנת? מה הפרט השני שהבנת בעצם? הפרט השני של לפעמים אם אני נכנס יותר מדי לנושא של המדידות והדיוקים, אז אני פוגע בו למעשה. ואז יהיה... עלול לפגוע בו. כן, עלול לפגוע בו. אז זה מצב שהוא אולי לא ירצה לעשות שום דבר, מרים ידיים וכו'. מצד שני, אם אני אומר לו, מציג לו את המטרה ונותן לו את הסמכות להביא הוא הצעות. ואני סומך... זה לא מצד שני, זה בנוסף. זה לא סותר, זה לא מצד שני. זה לא סותר, אבל אתה אומר, אתה מדגיש יותר לתת לו את הסמכות יותר. זה בנוסף על כך, כן, בנוסף על כך. לא, שומרים משהו במצד שני, זה כאילו סותר את הקודם, זה היבט אחד, אבל ההפך. בנוסף על כך, אם אני נותן לו את הסמכות לפתור את הבעיה בעצמו ולהציג לו מטרה ולהגיד לו שאני יכול לעשות את זה, אז בעצם יצרת לו עוד אינטרס. חוץ מהמשכורת שהוא מקבל, גם יצרת לו אינטרס של תחושה של ערך, שאם הוא ימלא את זה הוא בעצם יוכיח שהוא יכול, כל מיני דברים כאלה. למרות שזה מסגרת התפקיד שלו. אז מה? כן, אני מוסיף את זה. אבל יש לו עוד אינטרס, הוא לא רוצה רק כסף, הוא רוצה גם כבוד, ערך, דימוי, כל מיני כאלה. עכשיו, מה כן מצד שני, לא בנוסף, מה מצד שני? מצד שני יש את ההפך, יש מקרים שזה הפוך. שיש עובד שמזלזל בעבודה, ושם צריך לדעת להוריד ממנו סמכויות ולהגדיר לו מה לעשות. זה לא תמיד נכון שאתה רק צריך לתת לו עוד סמכויות ולפרגן לו לאגו וזה וזה, כי לפעמים הוא יכול לזלזל, להגיד כן, אז אני אזלזל. מסיבות כאלה ואחרות. לפעמים זה תהליך הפוך.
יש מנהל במרכאות שהוא חושב שהוא מנהל שהוא לא נמדד בשום מדד, ואז הוא מנהל והוא עושה מה שבא לו והוא מתבטל. אתה צריך להסביר, תקשיב, אתה לא מנהל, אתה עבד, אתה עובד פה. להגדיר לו, תקשיב, יש יעד כזה וכזה, צריך ככה וככה. עכשיו, צריך לדעת לשחק עם שניהם. למה? כי עבודה זה שני פרמטרים. מצד אחד, מה פה קאץ'? הוא עובד, למה בן אדם עובד בכלל? למה הוא עובד מלכתחילה? מה ההיגיון של לעבוד? למה בן אדם עובד? כדי להיות חופשי. הוא רוצה שיהיה לו את החופש לקנות ככה וככה וככה, ואז הוא אומר, אני מוכן לעבוד פה כדי שיהיה לי את החופש להיות חופשי שם. נכון? כן. אז קודם כל שתבין שכשאתה מדבר עם עובד, אתה מדבר עם בן אדם שיש לו תסביך. כמו כל בן אדם, גם אתה עובד, גם מאותה סיבה גם שאתה עובד. אתה עובד כדי לא לעבוד. ולמה אתה עובד? כדי שיהיה לך מספיק כסף שתוכל לא לעבוד, נכון? לא, ברמת העיקרון. כן, מסכים. בן אדם עובד כדי להגיע למצב שהוא לא יצטרך לעבוד. אז מה אתה רוצה יותר, לעבוד או לא לעבוד? תמיד עכשיו. עכשיו, יפה, עכשיו. אז מצד אחד, אם בן אדם יותר מדי ירצה את החופש, אז הוא לא יעבוד. מצד שני, אם הוא יותר מדי ירגיש שהוא עבד, הוא גם לא יעבוד, כי הוא עובד בשביל להיות בחופש. זאת אומרת, לכאורה, אתה אומר, הרי הוא בעלי פה כדי לעבוד. אז מה הבא? אני אגיד לו מה לעשות והוא יעבוד. מה שאתה שוכח לפעמים, שהוא לא בא כדי לעבוד, הוא בא כדי להרגיש שהוא חופשי בדברים אחרים. אבל הוא לא באמת בא בשביל לעבוד. אם הוא בא בשביל לעבוד, אז הכי טוב שתגיד, אם זה נגיד רובוט לדוגמה היה, הרובוט ככל שתגדיר לו יותר טוב, יותר טוב. זה הכל, למה? כי הוא בא בשביל לעבוד נטו. הוא בא, אין לו מטרה נוספת בחוץ לעבוד, אבל בן אדם, הוא לא בא בשביל לעבוד, הוא בא בשביל לקבל את הכסף ולבלות בכלל. לעשות משהו אחר. לכן, כשאתה נותן לו את החופש ואת הסמכותיות וכו' וכו', אתה בעצם נותן לו עוד מוטיבציה למה שהוא מנסה להשיג באמצעות העבודה. אבל צריך לשים לב שזה לא יהיה על חשבון העבודה. ולכן, רגע, ולכן, אתה צריך להיות מודע לשני הצדדים האלה, לשני ההיבטים האלה, לדעת שהבן אדם שמולך גם צריך להגדיר לו מה לעשות כדי שהוא יעבוד בצורה מוגדרת, אבל גם צריך לתת לו חופש כדי שהוא לא ירגיש יותר מדי שהוא עובד ואז הוא לא רוצה לעבוד. ולדעת לתמרן עם זה. צריך לשים לב בשני הדברים. אוקיי, בוא נניח שאני אומר לו, אוקיי, יש לך את הסמכות, ואת האדם שיכול לפתור את הבעיה הזו, ועכשיו זה באמת הפגיע לא קטן. אז אני עזוב, אני לא יודע איך לעשות את זה, אין לי את הזמן, אני לא יודע, לא, אז רגע, כל אחד בפני עצמו, מה זאת אומרת, אין לי את הזמן, אין לי את הזמן של מה, למה הוא עושה דברים אחרים באותו זמן? במקום להתמקד בזה, שזה יותר חשוב, עכשיו אתה נותן לי לעשות תוכניות עבודה וגרפים וכל מיני. לא הבנתי, ואתה באמת נותן לו לעשות גרפים במקום לעבוד? לא, זה התירוץ שאני יכול להגיד לי. אבל אני קודם כל תהווה את הרשימה של תירוצים. בוא נעבור אחד אחד. אוקיי, בוא נעבור אחד אחד. אתה רוצה שנרשום את הרשימה? מה הרשימה אומרת? אחד, אין לי זמן. אין לי זמן. שתיים, זה שטויות. זה לא הדבר החשוב עכשיו. מה עוד הוא אמר? זה אין לי ידע איך לעשות את זה, אני לא יודע איך. הוא לא אומר אין לי ידע, אבל לוקח לי המון זמן עד שאני מוציא את הנתונים. זה עוד פעם על הרובריקה של אין לי זמן. כן. אוקיי. זה התירוצים? או שיש עוד תירוצים? זה העיקרים. אז מה שניהם? מה העיקרים? הראשון, אני לוקח לי המון זמן, אין לי זמן להתעסק בדבר הזה. זה המיני הראשון. שזה גם קשור לשני. וזה נובע מהשני, כי אומרת, גם מה השני? השני זה לא הדבר הכי חשוב עכשיו לעשות, יש הרבה עבודה, אני צריך כל מיני. כן, ואני מסכים איתו, מסכים גם איתו, אני אסביר לך משהו, תסתכל, המקרה הזה שהעובד אומר לך, תראה, אין לי זמן, קודם כל זה תלוי בזה שהוא חושב שזה לא חשוב, כי אם הוא חושב שזה חשוב, אז הוא מבין שזה חשוב. עכשיו, הכשל שלך במרכאות הוא בזה שאתה אומר לו מה לעשות ואתה לא מסביר לו מה המטרה של הדבר. כל מה שאמרתי לו עד עכשיו. אתה הבנת מה אני אמרתי? כן, שנייה, אבל אני לא אומר לו, אני אומר לו... אני רוצה למדוד את זה, זה הכל. אין לי אפילו נתון, אז קודם כל בוא נמדוד מה המצב. לא, מה פספסת פה? היית, למה? לא, זה ברור, אמרנו לך.
לא, לא, זה לא ברור. לבן אדם זה לא ברור. אז הוא רוצים? לא, אז הוא שכח, אז הוא שכח. הוא שכח. או שהוא שכח או שהוא מאוים מזה. או שהוא שכח או שהוא רוצה לשכוח. כן. עכשיו אמרו לי שהוא בוא נמדוד, יש שני מצבים. אחד, רגע, אם הוא נמדוד, הוא יגלה שאני לא בסדר, אחר כך הוא יציק לי, יגיד לי שהוא רוצה יותר, אני אגיד לו שאי אפשר למדוד. זה אפשרות אחת, צריך לראות מה עושים איתה. אפשרות שנייה, שהוא לא מבין למה למדוד. למה אתה רוצה למדוד? זה לא פעם ראשונה שהסברתי אותה, כלומר הוא יודע. זה התחיל מדבר מאוד בסיסי שצריכה להיות תוכנית עבודה. תקשיב, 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 תקשיב. אם אתה אומר למישהו, אני רוצה שנמדוד. לא, זה לא המשפט הראשון. המשפט הראשון שאני אומר, עושים להתייעל. למה? ככה נרוויח יותר כסף. למה? אני אהיה טוב יותר לכולם. יפה, אם זה הוא מסכים, הוא מסכים אם זה אומר לך נכון. זה הוא מסכים. יפה. זה מאוד בסיסי. יפה. יפה, ואז אתה אומר משהו, ואז הוא מתחיל לתרץ לך תירוצים. בשלב הבא זה בוא נבנה תוכנית עבודה מסודרת. שזה אתה אומר, זה לא הוא אומר. הוא אומר, לא, יש איזה תוכנית עבודה. אני מסביר לך מה הבעיה, תבין, תבין, תבין. רוב האנשים בעולם רוצים שיהיה להם הרבה כסף, אבל רוב האנשים בעולם לא מוכנים לעבוד בשביל זה, נכון? כולם רוצים הרבה דברים ולא מוכנים להתאמץ. אתה אומר לו, תקשיב, אתה יודע, אנחנו צריכים להתייעל, שנוכל לתת לך עוד כסף. הוא אומר, בסדר, תלך לשם, תייעל אותו שם, ומה שהוא ירוויח, תביא לי. נכון, אתה אומר, לא, אבל אתה גם צריך להתאמץ. אומר לך, לא, עזוב, עזוב. וכשאתה אומר לו, יש לי מטרה שנרוויח יותר כסף, ברור שהוא יסכים איתך. כשאתה אומר לו, תקשיב, צריך לעשות תוכנית עבודה, מה זה תוכנית עבודה? זה בעצם צריך לצמצם אותו. צריך לתת לו תחושה של צמצום. אבל למי, למי את הכסף להרוויח? אתה גם תקבל. לא, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, הוא אומר, בהנחה שהוא אומר, בהנחה שזה המצב, לא, לא, באמת. אל תכעס. תקשיב, רגע, תקשיב. תקשיב, אתה לא מכיר את הסיפור. תקשיב, רגע, אתה לא מכיר את הסיפור. אתה לא מכיר את הסיפור, אתה לא מכיר את הסיפור. נניח, אתה לא מכיר את הסיפור. נניח שהוא אומר. בסדר? גם בקודם. בסדר, שנייה. כאילו באמת ידע כמה הוא יקבל מהרבע. תגיד, זה יצאו את הפרמיות. לא משנה, בוא נתקדם רגע אחד. עוד פעם, נניח שזה מנהל שמרוויח כסף לפי אחוזים מהמחלקה. בסדר? הוא מרוויח כסף לפי אחוזים מהמחלקה. כבר יש לו אחוזים קבוע. בסדר? יש לו כבר קבוע אחוזים. אבל הוא לא רוצה להתאמץ יותר. עכשיו, אני מסביר לך משהו, תקשיב, יש לו את השגרה שלו, יש לו את מה שהוא מרוצה ממנו. לא תסתכל, קודם כל תבין, בשכל, כשאתה אומר לו, אנחנו צריכים מעלי עבודה, זה בעצם להגיד לו, אנחנו צריכים לקחת לך את החופש. קודם כל תבין את זה. אתה מבין את מה שאני אומר? כן, כי זה מצמצם אותו, עכשיו אתה עובד לפי... יפה, מה עכשיו מגדירים לך? כן. מגדירים לך זה בעיה. אז מה עושים? מה הפתרון ברמה הפילוסופית? מה הפתרון? שהוא יבוא עם הצעה, כלשהו. נכון, אז אומרת, תקשיב, אנחנו רוצים ככה וככה, בשביל ככה וככה. תציע את ההצעה. שהוא יציע הצעה, אם ההצעה מקובלת עליך, תגיד לו, סל שלום, בסדר, שוחררת. אם ההצעה לא מקובלת עליך, אתה אומר, תקשיב, אני מבין שזה ההצעה שלך, אבל זה לא מספיק טוב, או זה לא ככה וככה, או זה לא ככה וככה, יש דברים יותר טובים. תציע אתה, זרוק את זה אליו. אז הוא לא יכול להגיד לך, אין לי זמן, אז זה שטויות, כי הוא הציע את זה. כשהוא אומר לך זה שטויות, יש שתי אפשרויות, או שהוא באמת חושב שזה שטויות, או שהוא מנסה לנער מעצמו את האחריות. כן. עכשיו, אם הוא באמת חושב שזה שטויות, אז יש לך קשר בלהסביר לו למה זה לא שטויות. בהנחה שזה באמת לא שטויות. עכשיו, כשמישהו אומר לך זה שטויות, אינסטינקטיבי אתה צריך לו למה אתה אומר שזה שטויות. הוא אומר לך, עזוב, זה לא חשוב, וזה, אתה תגיד לו למה אתה אומר זה לא חשוב, למה? מה? תשאל אותו למה. תנסה להסתנכרן איתו בחשיבה. מה אתה מבין? מה אני מבין? אני מבין שאם אני מכתיב לו דברים, אתה אומר לו, אתה עושה ככה, אני מצמצם אותו, אני לא נותן לו את החופש, והוא מולץ לעבוד לפי משהו שאני מכתיב. אם אני אצליח לגרום לכך שהוא ימציא את הדבר, אני אבוא עם הצער, והצער תראה לי את המצב הכי אידיאלי. נכון. מצב טוב. ליותר טוב, ליותר טוב, זה שאתה תבדוק מה אתה רוצה שיהיה, ושתגרום לו להגיד שזה מה שהוא רוצה שיריד לעשות. כן, זה לא, שמיד גם תבדוק. אולי הוא לא יודע מהמפת שלו,
באמת אולי זה שטויות, אולי באמת צריך להמשיך אותו. נכון, נכון, נכון. כן, זו השאלה של למה, למה. נכון, נכון. ולכן הכי טוב זה ביחד. ולכן הכי טוב זה ביחד. אני אומר לך כזה דבר עוד פעם, תסתכל כזה דבר. אתה צריך את לתת לבינם את המוטיבציה, ברגע שיש הסכמה על המטרה, אז אתה אומר לו, אני רוצה איתך ביחד, שנחשוב איך עושים את זה. איתך ביחד. זהו. וביחד יושבים וחושבים, עד שמגבשים ביחד. כי אם אתה אומר לו את זה, הוא אומר, עזוב, זה לא... טוב. שאלה. כן, על זה? מבחינת העובד, שבאים אליו בהצעה כזאת, ליעל, הוא מרגיש חס צמצום, איך העובד עצמו, איך אני כעובד, מתמודד עם זה. אם אתה רוצה להעיף את זה, להעיף, כאילו להעיף את הבוס שלך? לא להעיף את זה, להפך, אני רוצה לעשות את זה, אבל לא לחוות את הצמצום הזה, אלא לחוות... לחוות עדיין חופש כשאני מצמצם את עצמי, או כשאני רוצה. באים אליי בהצעה, אמרים לי צריך לייעל ולעשות כך וכך. אז תחשוב על מה שיוצא מזה. אם תחשוב על מה שיוצא מזה לך, זה כזה, זה את התחושה של הצמצום. למה אתה רוצה לעשות את זה? ואם לא יוצא מזה... אז למה שתרצה לעשות את זה? אז אני אבקש, כאילו. אז למה שתרצה לעשות את זה? אז לבקש, מה יוצא לי מזה? לשאול, כאילו, מה יוצא לי מזה? לא, מה זה ייתן, או איך... כן, לאו דווקא בצורה כזאת, אבל כן, זה נכון, זו השאלה. ולהגיד לו, כאילו, תיתן לי, אפילו בתור העובד עם העובד, להגיד לו, אוקיי, מה... כשהרבה שואל, אומר דבר כזה, מה יצא לי מזה? לא, יצא לי מזה... הבוס מסתכל על זה, לא טוב. כן, אבל איפה זה? אצלך, במקום עבודה כמו אצלי, למשל, היעילות היא יותר מערכתית. זה לא יעילות. יש מצבים, יש מצבים שאתה אומר לו, תעשה, אם לא, אתה בבית. יש מצבים שמסיבות כאלה ואחרות, אתה לא יכול להגיד לו. אתה צריך ליצור שתפרו אולי איתו. וזה מדובר על מצב כזה. מקרה פשוט אמרו לו, תעשה, אם לא, אתה לא פה. אם אין לך זמן, אנחנו נמצא מישהו אחר שיש לו זמן. בסדר? אבל לא תמיד זה אפשרי. כן, לפעמים זה עובד טוב, אבל אני לא רוצה להפסיד אותו. מצד שני, אתה גם לא מוכן... אמרתי, בהנחה שאתה רוצה לגרום לא לרצות, ולא בהנחה שאתה רוצה...